מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד פרק של האמת עם יאיר ביטון. היום איתי ילד וגבר שכולם מכירים וכולם אוהבים, וכמובן תגידו שלום לאופק ריי. מה נשמע אופק? איך אתה מרגיש? אני מרגיש מאוד בסדר. מעולה אופק, אתה מוכן? אכן כן. אז יאללה אופק. אז בואו נתחיל עם השאלות היכרות כמובן למי שלא מכיר אותך. אז אופק, אני רוצה לשאול אותך, בן כמה אתה ואיפה אתה מתגורר כרגע, באיזה דירה, באיזה רחוב? אז שלום, אני אופק ריי, אני בן 20 ואני מתגורר בבית שלי, שכפי שאתם רואים אנחנו כרגע נמצאים בו, ובעיקרון, אז כן, אני אופק ריי. מעולה אופק. עכשיו, למי שמכיר אותך אופק, יודע שאתה ילד עם אנרגיות, יודע שאתה ילד חיובי, יודע שאתה ילד מצחיק, ואפילו אולי יש בך צד אפל טיפה. אני רוצה שתתאר את עצמך ב3 מילים. אני פשוט אם מזיקים לי, אני אטפל בזה, אבל אני יודע גם להיות נחמד, ואני גם יודע להיות, גם אם יזיקו לי, אז אני גם יודע להיות רשע לפעמים, למרות שאני לא רוצה להוציא את הצד האפל שלי. מעולה אופק. אז אני רוצה לשאול אותך, מה אתה הכי אוהב לעשות בזמן הפנוי שלך? אני אוהב להסתובב עם החברים שלי ברחבי העיר ולעבוד כמובן, הרי לא כולם רוצים לעבוד, אבל אין מה לעשות, בשביל לממן את החיים אתם צריכים לפעמים לעבוד לחברים, טוב? מעולה. אופק, אני רוצה לשאול אותך, איך זה מרגיש שרוב האנשים מכירים אותך? זה כיף, זה מוזר, או שאתה כבר רגיל? בעיקרון אני כבר רגיל לזה שכולם מכירים אותי, אבל יש כאלה שגם מכירים אותי ובאים להציק לי, שזה אני אשמח אם תפסיקו, כי זה לא עוזר אתכם מגניבים. תודה. מעולה אופק, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות על אנשים שאתה פוגש ביום יום. אז אופק, יש אנשים שלפעמים צוחקים עליך, יש אנשים שלפעמים מבזים אותך. אם כן, אני רוצה לדעת, מה אתה עושה עם זה? איך אתה מתנהל עם כל ההייט סביבך? יש פעמים שאני פשוט בוחר להתעלם, ויש פעמים שאני פשוט, איך אני אגיד את זה, מטפל בזה. יש לי את הדרכים שלי כמו שלכולם יש את הדרכים שלהם. מעולה אופק. אז אתה כמובן בתור בחור בגיל 20, זה עוד צעיר. אני מנחש שאתה בצבא או לא הלכת לצבא, אני לא יודע. אבל יש לי שאלה. אם היית יכול לבחור, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? אוקיי, זאתי, אני הייתי מעדיף להיות עובד, אני כמובן צריך לעבוד ולממן את עצמי, וגם הייתי בוחר להיות, הייתי רוצה להיות יותר חופשי, אני אגיד את זה, לא תמיד לעבוד, אבל חייב לעבוד. מעולה אופק, מעולה. אז אני אעבור לשאלות הבאות. אז אתה בתור בן אדם שמתחיל את הקריירה שלו ומתחיל את העלייה שלך, את הצמיחה שלך בתור בן אדם שמכירים, אני רוצה לשאול אותך, יש מישהו שאתה מסתכל עליו ואומר אני רוצה להיות כמוהו? כן, יש מישהו כזה. אתה רוצה לספר לנו? יש, אני אגיד לך את האמת, האשראי שלי היא מול בן אדם שאני מאוד אוהב, ואני עדיף גם לא להגיד את שמו, כי אני תמיד כמובן אוהב את כולם. עכשיו, כן.
זהו, אין לי מה להגיד מה אני עושה. מעולה אופק, אני מכבד את זה, ואני מאחל שכולם יכבדו את זה. ומי שבאמת רוצה לשמוע לדעת את התשובה לשאלה הזאת, באמת מוזמן לשאול את אופק, ואם הוא ירצה להגיד לכם, הוא יגיד, אני לא לוקח בכוח. אז אופק, היה לי באמת תענוג. אני, באמת, זה היה רעיון קצר, אבל רעיון שמרכיב את עצמו לגובה, רעיון שבאמת צומח. אז אופק, תודה רבה. אתה בן אדם עם נשמה ענקית, היה לי כיף באמת לשוחח איתך ולראיין אותך. אתה באמת עשית לי את היום כמובן, ותודה רבה לכם שעקבתם לעוד פרק של האמת עם יאיר ביטון. תמשיכו לעקוב, ויש לנו עוד הרבה סיפורים אמיתיים בדרך. כן, אני רוצה להוסיף, תודה רבה לכל מי שיצופה, אני אוהב אתכם, ואולי ניפגש, לכו תדעו.